Love for you. גבירותיי ורבותיי, שלום, ברוכים הבאים. החלטנו שבמקום שרותם ידבר על עצמו, אנחנו נאסוף קצת מתגובות השטח בחברה הישראלית לגבי רותם פדידה. אז מה זה רותם פדידה בשבילך? רותם פדידה? וואו, הנזיר שחקר את הפרארי שלי. בשבילי רותם פדידה הוא קיסר רומי בגוף של צבר ישראלי. זה רותם פדידה בשבילי. רותם פדידה בשבילי זה הטיילת של בת ים, זה טיולים בשקיעה. רותם פדידה שאני לא אתחיל בו. רותם פדידה בשבילי הוא ג'ים מוריסון של שנות ה-2000. שיחה אופן מנתיבות. רומנטיקן כזה. רומנטיקן אמיתי. אני לא אשכח אותו בחיים. אני באמת מעריצה אותו. הוא האהבה שלי. הסקס הכי טוב שהיה לי רותם פדידה. הסקס הכי טוב שהיה לי. יש לי פוסטר ענק כאילו מעל המיטה. וואו, אני נפעמתי כל רגע, יש לו יכולות על. פעם שהיא פה ראש, בלי חולצה, השפריצו עליו בדיוק מים. פעם שהיא בכתה תוך כדי, כאילו. מה זה? זה סוד. את בכתה. גם אוכל בננה תוך כדי. עזוב מה זה בשבילי. רותם פדידה בשבילך זה גבר החלומות. קשרי עוד היום.